צופים יקרים, אתם כאן איתנו בפינת התרבות השבועית שלנו. והשבוע נספר על עוד 7 בתים שנפתחו לרווחה במסגרת פרויקט 70 בתים. ביום ראשון ביקרנו את המאפרת המוכשרת מאיה ארואסטי, שהסבירה במקצועיות כיצד להתאפר נכון, נתנה טיפים ואפילו גילתה כמה סודות. ספס דק, ספס דק, את רוצה פה סבר, אז את עושה, מתחילה עם הדק ואז את ממשיך ועושה עוד. היום בערב איפרתי מישהי איפור ערב, הסברתי להם על קרמים, על מסכות, איך לנקות את הפנים, שאלתי אותם כמה שאלות, מה הם רוצות לדעת, איזה סוג אור יש להם, נתתי להם את כל הטכניקה של המקצועיות. באותו ערב, נווה עזר קיימה בביתה סדנת יוגה ומדיטציה שמילאו את הגוף, הלב והנפש בהמון נחת. ואוזן לכתף אחת, אוזן לכתף שנייה, עושים סיבובים, חצאי סיבוב מכל צד. חצאי סיבוב מכל צד. כלב, נביט משהו. אנחנו פשוט לוקחים את הישבן. הבית השלישי שקפצנו אליו השבוע הוא הבית של רותי יהושע, בנושא אין דבר העומד בפני הרצון, סדנת הגשמה. פצעי ילדות שלא הגדילו רדומים בנו לאורך שנים. פצעי ילדות שלא החלימו, שקטים ושקועים בליבנו במחובים. פצעי ילדות שלא התרפו, משתוללים בתוך ליבנו, לפעמים גם אם חיינו נהפכו לגן עדן, ילבו הם עד סוף חיינו. משתפת אתכם בסיפור חיי ואיך באמצעות כלים פשוטים ניתן להצליח כנגד כל הסיכויים והסיכונים, ולהגשים את החלומות הכי קטנים והכי גדולים שלנו. ביום שני התארחנו אצל אמרות הגאיה, שם התקיימה סדנת טכניקות שונות לכליית צמות בסגנונות שונים עבור אמהות ובנות. לאחר מכן קפצנו אל אתי נידם, לסדנת העצמה בשם מעורר השראה, מי יזיז את החלום שלי. טיפים למימוש חלומות. הטיפ הראשון שלי הוא שאל תקבלו החלטות כשהאווירה שאתן נמצאות בה היא אווירה לא טובה. אז פה אני רוצה ככה את התנחתה עם האווירה, עם הרגע, בואו נתחיל. גם עם כל ביד! בין היתר, ביקרנו אצל ניקול אלקובי, שפתחה את ביתה לילדים וסיפרה להם את סיפור עלייתה המרגש מאלג'יר. בגיל 7, ההורים שלי החליטו שעולים ארצה, ותכף אני אספר גם קודם לכן מה היה הרקע. ואז אנחנו בעיר אורן, שהיא על החוף, עיר חוף בים התיכון. לקחנו טיסה, טיסה לעיר נמל בצרפת במרסיי. שהינו שם 3 ימים. החלטתי לשתף דווקא ילדים, כי כילדה חוויתי לא מעט קשיים כעולה חדשה. גם השפה, והחלטתי לשתף ילדים עם הקושי שחוויתי, והמוטו שלי או המשפט שלי שכל אחד יכול להצליח. בפינה הבאה נפגוש את ליז אליהו, אני אורנשטיין, מאיה גבירץ ונוגה כהן, וכמובן שאת הרשמה לבתים ניתן למצוא באתר המתנס. עד כאן פינתנו ונתראה בשבוע הבא.